קנועת צדוק מאתר גאדג'ט ECO.il, נמצא איתנו כאן מסך הסמסונג סיגמאסטר P2370, מסך ברזולוציית Full HD וגודל 23 אינץ' עם זמן תגובה מהיר של 2 מיליסקנד. כמו שאתם רואים על המסך יש מימוש שחור פסנתר, הוא ציפוי פלסטיק שגם מוסיף לעיצוב וגם מונע הידבקות של טביעות אצבעות. בנוסף, ניתן להתרשם מהרגלית הדקורטיבית, בעלת סוג של גוון כחול מעניין. המסך הוא אחד הדקים שיש בשוק הישראלי ועובי של 30 מילימטר בלבד. מה שפחות אהבנו בו זה שהוא מאוד מוגבל מבחינה ארגונומית. אפשרויות כמו שינוי גובה המסך או מצב פיבוט לא תמצאו כאן. הדבר האחד שכן תוכלו לעשות זה שינוי זווית המסך ביחס למשתמש. העיצוב והעובי הדק כנראה אילצו את סמסונג להגביל את מספר החיבורים לחיבור DVI 1 בלבד. היינו שמחים מאוד לראות כאן חיבור HDMI או לפחות חיבור כלשהו נוסף. בניגוד לרוב המסכים החדשים, לחצני השליטה לתפריט ממוקמים בקדמת המסך באופן שרק מוסיף לעיצוב. תפריט השליטה אינטואיטיבי ופשוט לשימוש וכולל את כל האפשרויות המוכרות. אהבנו מאוד את מגוון מצבי המג'יק ברייט להתאמת המסך לשימושים שונים. מבחינת הביצועים, לא נתקלנו במריחות בזמן משחקים. רזולוציית הפול HD וגודל המסך תורמים מאוד לחוויית המשחק. המסך תומך בצפייה בסרטי פול HD 1080p, למרות שגווני השחור לא נראים טבעיים כל כך, מצב הדינמי קונטרסט משפר זאת משמעותית ומציג תמונה עם צבעים עמוקים יותר. במחיר מומלץ הצרכן של 1290 שקלים, הסמסונג P2370 הוא בחירה מצוינת לגיימרים וחובבי סרטים שרוצים מסך פול HD מבלי להתפשר על עיצוב. קנועה צדוק, אתר גאדג'טי.